אתמול היה פורים דמוקופים. יש שני ימי פורים, מדוע צריך אותם? הרב קוק הסביר, בגלל שכדי להדגיש שזה לא איסור תורה, זה לא מצוות התורה, כדי לא הוספנו על דברי תורה. כי דברי תורה הם אחידים בכל מקום. אם יש שינויים, זה מוכרח להיות שזה תוספת דברי הרמים כדי להדגיש את זה. אנחנו הסברנו מדי פעם לא ככה. לא שחלקנו על הדברים האלה, אנחנו רק רצינו למצוא בגלל העובדה שהמקום היחידי בעולם שחוגגים בתתוו זה ירושלים. יש מקומות שחוגגים שני ימים, אבל אנחנו יודעים שזה מהניסיון. יום השני תמיד זה רק לצאת ידי חובה, זה כל הפורים. אין את ההרגשה של פורים. ההרגשה תמיד ביום הראשון. יוצא עם כך שירושלים זה משהו מיוחד. ואני חושב שזה באמת בא לומר לנו ככה. יש פורים של י"ד, זה בא להצלת עם ישראל באופן כללי, בגולה ובכל מקום. לכן בתשנ"א, בפורים, י"ד, הסיר את הניילונים מהחדרים האטומים, אז אמר הניו-יורק טיימס, היהודים מכירים את סדאם חוסיין כבר 2500 שנה, רק אז קראו לו המן. הנה, היה לנו בתשנ"ו גם היה פורים דמוקופים. אז פיתרו את שמעון פרס מממשלת ההרדות, והוא ניסה להקים ממשלה שמאלנית ונפלה. בפסח היא נפלה בדיוק ביום פתיעת המן. כאילו נאמר לנו שיש איזה קשר בין המלכיות לבין חילוניות, כמו שאומר החפץ חיים, שכל מי שנלחם נגד את האלוקים, נגד התורה, הוא עמלק, אפילו אם הוא בן דעים היהודיה. אכן, כדאי שנשים לב, גם השנה אני חושב שקרה משהו מיוחד. הבחירות השלישיות היו צריכים לערער בפורים דמוקופים, אבל היות איזה פורים, לא רצו שהבחירות יהיו בפורים כי זה מפריע. העבירו את זה לבב אדר שנגמר בליל זין אדר. ליל זין אדר זה יהיה בדיוק יום פטירתו של משה רבינו וגם יום לידתו של משה רבינו. זכותו של משה רבינו הגנה בפרס על היהודים. כמו שכתוב במדרש, אליהו שראה את הגזרה שנגזרה לישראל, הלך למשה רבינו ואמר לו, משה רבינו, אתה כמה פעמים כבר, אתה ביטל את הגזרות של הקדוש ברוך הוא, רצון מרעיתך בסכנה נוראה. שאל אותו, יש צדיק בדור? אמר לו, כן, מי הוא? מרדכי. צרף אותו אל העניינים מלמעלה ומלמטה וככה ביטלה את הגזרה. דומה שגם עכשיו, הגזרה הזאת, של לבטל את השבת, לבטל את קדושת המשפחה, לבטל את עולם התורה שהסכים גנץ לדברי ליברמן, הרי הם חמורים ביותר. הנה כנראה שהם נכשלו. מתי נכשלו? עכשיו בפורים. כשאורלי אבו קסיס נצרפת למסורים, לבגידה שבגדו בעם ישראל, שאמרו שלא יצטרפו לאלה שרשימה משותפת של הערבים, שהם, יש בהם מחבלים ממש, שזו בגידה ממש בעם ישראל, ולא בחינם כתוב לנו ככה, על המגפה כתוב, אין פורענות באה לעולם אלא בגלל ישראל, ואם ישראל לא לומדים מוסר השכל, כתוב, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. מוסר בגימטריה בנימין גנץ בדיוק, כיוון שגנץ המקורי זה עם א', אז זה בדיוק 306 בדיוק, בנימין גנץ, השם המקורי זה עם א', ולכן אפילו אם נעשה היום אולי כתבים את זה בלי א', אז יש לנו כלל שאחד בגימטריה זה לא משנה, כי הם תמיד מכניסים את הכולל וצורפים את הכולל הזה, מעניין. אבל לא רק זה, שאמרתי תקחי מוסר, זה יוצא, נענשנו שבנימין גנץ רוצה להקים ממשלה עם השמאל, עם הערבים, אלא מוסר זה אותיות מוסר. מי שיודע מה זה מוסר זה אחד מהעבירות החמורות שאין לו חלק לעולם הבא. מי שמוסר את עם ישראל בידי גויים זה דבר חמור מאוד. חבל, חבל שהם לא מבינים מה שהם עושים. חבל מאוד. השם עוזר לנו כשזה לא יצא לפועל כנראה.
או שיהיו בחירות רביעיות, כנראה זה יותר נקרא, יהיה, כיוון שיש חזקה כבר. שלוש פעמים ליברמן הביא את עם ישראל לבחירות. עכשיו יהיה עוד פעם, כנראה יהיה עוד פעם. אבל עצם הדבר שאין ממשלה שמאלית כרגע, ברוך השם, אני מקווה שזה ימשיך ככה ונראה כרגע, שבאמת ניצלנו מהחלום הזה, החלום הבלעות, לעשות ממשלה על עם ישראל, ממשלה שתלויה בקולות של מחבלים, שמעדי מחבלים. וסיוט של, סיוט בלעות. אני חושב שזה לא איזה הפשט. אם אנחנו רוצים לנסות להבין את דרכו של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שמצרפים את משה למרדכי בדיוק בבחירות האלה, יש לנו את פורים ואת זין אדר, שזה נגמר בליל לזין אדר מהבחירות. לכן אני חושב שכאן פשר החסד האלוקי יתגלה לנו בצורה כזאת.